מתמודדים עם העובדה שהגיע הזמן להפריד חדרים בין אחים, ושכל ילד יקבל את החדר שלו, את הטריטוריה שלו. על הזמן הטוב ביותר להתחיל לחשוב על חדרים נפרדים, ועל היתרונות שבחלוקה של חדר אחד לשני אחים, אני אשוחח עם ליאת קרן, פסיכותרפיסטית ומטפלת משפחתית מוסמכת. שלום ליאת וברוכה הבאה לאסקימו מומחים. תודה רבה. ליאת, באמת מאיזה גיל אנחנו אמורים להתחיל לחשוב על להפריד או לשכן את האחים בחדרים נפרדים, ואם כן, מה המטרה באמת של ההפרדה? אני חושבת שבגיל צעיר החדר משותף תורם מאוד לשני אחים, בין אם זה מאותו מין או לא מאותו מין, עצם היחד שלהם מאוד מחזק את הקשר שלהם, הם גם לומדים יותר עניין של שיתוף, הם גם תורם לביטחון שלהם גם בלילה, כך שהם לא לבד, כל הפחדים של גיל ארבע, הם לא לבד, יש עוד מישהו איתם בחדר, אפילו אם זה תינוק שנכנס לחדר, זה כבר... כבר אפשר לראות את זה, נגידים שאני עובד איתם, אפילו תינוק שנכנס נותן להם את הביטחון. הם לא לבד, יש עוד מישהו. והייתי אומרת שזה יכול להמשיך ככה עד שהילדים מבקשים את ההפרדה הזאת, ובדרך כלל זה קורה בסביבות גיל 8-9 כזה. אז כבר נהיה להם יותר חשוב, חברים באים אליהם, יהיה להם את המקום שלהם, את הפרטיות שלהם, וגם אם יש הבדל מגדרי, אם זה בן ובת, אז הם מתחילים כבר לרצות לשמור על הפרטיות שלהם, גם בהחלפת בגדים וכאלה. אז בשלב הזה, אם יש את האפשרות, הייתי ממליצה להפריד. אם אין, אז צריך להגיע לאיזה שהם כללים בנוגע לפרטיות. אז בואי באמת ניכנס טיפה יותר לעומק לנושא שביתרונות שבחדר משותף. תראי, לפעמים הרי אין ברירה ואנחנו אמורים, אין לנו חדרים נוספים. מה יכולים, אם את יכולה לתת איזו דוגמה ליתרונות של חדר משותף לשני אחים, את הזכרת את זה בתשובה קודמת, אני אשמח שתחזרי על זה, ומה באמת הילד מקבל מזה הכי הרבה, מזה שהוא חולק חדר עם מישהו? זאת אומרת שהכי הרבה זה הביטחון, זה הקרבה, כי אין מה לעשות, הם בסופו של יום נמצאים באותו חדר, אז אין את העניין של הפרד ומשול, אי אפשר לשלוח כל ילד לחדר שלו, אי אפשר להחליט שאתה לא מדבר עם אח שלך, או, כי הסיטואציה היא כזאת שאתה חייב להתמודד, חייב, כי אתה נכנס איתו לאותו חדר. אז אתה צריך לפתור קונפליקטים יותר מהר, אתה מתאמן בזה יותר טוב, לומדים לפתור בעיות, וזה תורם לביטחון גם של הילד בהתמודדות האישית שלו, חווה הצלחה, וגם אחר כך בחוץ. ומעבר לזה, כמו שהזכרתי, הביטחון הזה של לא להיות לבד, הביטחון בלילה, להיות עם עוד מישהו, עוד מישהו לדבר איתו, להתייעץ איתו, וכן, אפילו לדבר על ההורים. וגם מקום שהם מתלחששים להם, אם ההורים הרגיזו אותם, היה להם איזשהו אימות עם ההורה, הם יכולים, זה מאוד מחזק את הקשר בין האחים. וזה בסדר, כאילו שההורה לא ילחץ שילדים ידברים נגדו, או עושים תכנונים, זה בסדר, כי בסופו של דבר הם ילדים, וזה מחזק את הקשר ביניהם. זה מאוד נכון. זה עדיין המחליט, במקום שלו, כבודו במקומו מונח, אני לפעמים רואים שיש שוני גדול באופי של האחים. אחד הוא כזה easy going והוא יצירתי, ואחד יותר מופנם. אני חושבת שגם בהיבט הזה, אולי אני טועה, אבל גם בהיבט הזה, ככה ללמוד גם לקבל את האחר גם בתוך החדר, גם בתוך הבית, לא רק בבית ספר או בגן, אלא גם בתוך החדר הפרטי. נכון. לפעמים זה באמת לא פשוט. כלומר, אתה חייב להתמודד, אין ברירה, ולא תמיד זה קל. באמת, הם מפתחים את המיומנויות האלה, יותר מהם. אז הורים, לא לפחד אם אין לכם ברירה שהילדים עדיין נמצאים באותו חדר, יש לזה גם יתרונות, לא רק חסרונות. ליאת קרן, אני מאוד מאוד מודה לך על הדברים האלו.